קופצים לומדים עם דרור עמי. שלום לכם, ברוכים הבאים, כאן דרור עמי. והנה אנחנו שוב נפגשים בפרק נוסף של קופצים לומדים. והיום ילדים, אנחנו הולכים ללמוד את הריקוד הנפלא על המגרש, ריקוד שכולו מחווה לספורט ולבריאות. אז בואו תצטרפו אלינו, כי אנחנו כבר מתחילים. שימו לב, השיר עומד להתחיל, אז תתפסו לכם ככה מקום שאתם יכולים לרקוד. צריכים הרבה מקום, כי היום יש גם בעיתות. אז תתכוננו, והנה התנועה הראשונה על המגרש. שימו לב, גל בקהל. מה עושים? מעודדים. אוקיי, זה מאוד פשוט. או... או-הו-הו, הצלחתם? או-הו-הו, עוד הפעם, גל בקהל, יפה! אוקיי, תנועה שנייה, ביתה! ביתה שנקראת ביתת סופרקאפ. שימו לב, ומחיית קאפ. הבנתם? שימו לב, זה פשוט. בועטים, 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 ועכשיו לצד שני, בום. באים, בום, ושתי מחיות כף. הבנתם? קדימה. כאן אנחנו מנפחים את הכדור, קראנו לזה כדור מתנפח, כן. אז בואו ננפח את הכדור, שיהיה לנו מה לשחק. כן, כן, חשוב מאוד, שימו לב. מנפחים, ושני סיבובים עם היד, אחד עם כל יד, שוב מנפחים את הכדור, ומסובבים את היד, הכדור מנופח. אוקיי, ילדים, אנחנו עוברים לתנועה הבאה. תנועת דאבל דרבי. שימו לב, קפיצה, קפיצה, ארבע קפיצות. שימו לב איך זה הולך. רגל עוקבת, רגל אחורה, רגל עוקבת, רגל אחורה, קפיצה, קפיצה, ארבע קפיצות. הבנתם? מעולה! אוקיי, חברים, אני רואה שעברנו על כל התנועות החשובות. יהיו לנו בטח עוד כמה הפתעות כמו תמיד, אבל אנחנו כבר מוכנים ויכולים להתחיל בריקוד על המגרש. אני מזמין את כולם לעמוד על הרגליים ולקפוץ גבוה לשמיים. אנחנו הולכים לצאת אל המגרש. קדימה. בהתחלה מתופפים. תופים. זמבורו. טרבוקו. כי אנחנו עושים פה מסיבת ספורט. קדימה. אוקיי, עולים על המגרש, פועטים בכדור. על המגרש, הלב פועם, משחק חדש. צד שני. אתה מהיר ולא עוצר, גם אם קשה לא מוותר. פעם פעם. שוב פועטים. הכל עובר, קורץ קדים, המתגבר. עכשיו לצד שני. של הקהל, אתה מביא את המזל. מחיית קאפ. מנפחים את הכדור. שני סיבובים. מצוין. והנה מריקו כולם. אוקיי, פזמון דאבל דרבי. אתה הגדול, על המגרש, נותן קפיצה, לצד שני, ארבע קפיצות, אתה יכול, לצד שני דאבל דרבי, וואו, קפיצה, קפיצה, ארבע קפיצות, מעודדים, גל בקהל, יפה. זה היום שלך, אז תאמין, הקבוצה איתך. חזק, צד שני. גם אם המגרש קדול, מה זה, אתם מעולים? תאמין, אתה יכול. אוקיי, מנפחים את הכדור. זה המשחק של העולם. שני סיבובים עם היד. שוב מנפחים. והנה מראים כולם. אתם אלופים! דאבל דרבי. אתה הגדול, על המגרש, נותן הכל קפיצה. קפיצה. ארבע קפיצות. דאבל דרבי. צד שני, יו, אתם אלופים, קפיצה, קפיצה, ארבע, שוב מעודדים, יו, אלופים, אוקיי, מסיבה, עושים מסיבה, ידיים לצדדים, מצוינים, האליפות שלך, כל המדינה זוכה, אתה מביא את הברכה, אז תאמין בעצמך, שוב מסיבה, קהל ביציעים, כפיים מוחאים לך, אלוהים, אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד, אתה לוחם יוצא לקו, תראה כולם שרים עכשיו, מעודדים, קהל בקהל, שוב פעם, פזמון דאבל דרבי, אתה יכול,
אתה גדול. על המגרש, אתם גדולים. על זה מבטר, פיצה. גם אם טיפול, זה המשחק, אז תן הכל. שעות? אתה בדרך לצד שני? אתה גדול. מה זה יפה? נותן הכל. פיצה? אז תן מבטר, פיצה. גם אם טיפול, זה המשחק, אז שיר בקול. פעם אחרונה, שימו לב. עולה! עם הידיים למעלה. כל הכבוד לכם, אלופים, מעולים, הגביע הוא שלכם. ילדים, נהניתי מאוד ללמד אתכם ולרקוד אתכם את הריקוד על המגרש. ניפגש בפרק הבא של קופצים לומדים. עד אז, תודה רבה לכם ולהתראות! קופצים לומדים עם דרור אמיר.